הפסוק אומר, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה. מסופר על בעל התניא, בשעה שהיה חבוש בבית האסורים, היה מביא לו שליח בכל יום תלית ותפילין. ככה עשו, נתנו שוחד למנהל בית הסוהר שירשה את זה, והם מביאים לו תפילין ותלית בכל בוקר. והנה יום אחד בעל התניא היה ככה מאותר בתפילין ומאותף בתלית, נכנס איזה שופט אחד שהיה חוקר, ופתאום הוא תופס את בעל התניא עם התפילין בראשו. אופן נורמלי, צריך לחוס עליו, איך זה יכול להיות? אבל איך שהוא ראה אותו עם התפילין, הוא נבעט, נבהל, נסוג לאחור, והלך, ולא קרה שום דבר מזה. אחר כך שאלו את בעל התניא, איך זה יכול להיות, מה קרה? שאותו שופט חוקר לא טיפל בעניין, ולא צעק על כך, ונבהל, ולא דיבר מילה. אבל הם כתוב, וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליך, דורש לגמרא מסכת מנחות דף למדה, אלו תפילין שבראש, כן? ותפילין שבראש, כאשר רואים את התפילין שבראש, ויראו ממכה. אז לכן הוא פחד. שאל אותו, אותו חסיד, את הרבי, אמר לו, אבל אני גם מניח תפילין, ועוד הרבה מניחים תפילין, ולא מפחדים מהם. אמר לו, שים לב מה כתוב. כשם השם נקרא עליך, אלו תפילין שבראש. לא נאמר אלו תפילין שעל הראש, אלא תפילין שבראש. מתי התפילין מגינות עליך? רק אם התפילין, מה שכתוב בתוכם, אהבת השם נמצאת בראש, אלו תפילין שבראש, בתוך ראשך, בתוך המהות שלך, אתה חי את מה שכתוב בתפילין. אבל אם התפילין מונחים על ראשך, אין לך את הברכה הזאת של וראו כל עמי הארץ, כשם השם נקרא עליך, ויראו ממכה. רק מתי שהתפילין מונחות לך בתוך הראש, בפנימיות שלך, גם רב לוי יצחק מברדיצ'ב אומר את הרעיון הנפלא הזה, שאלו תפילין שבראש, כאשר התפילין מונחות בראשו של אדם, והמציאות וההוויה של התפילין, של ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מועדך, מונח בראשו של אדם, או אז אין ספק שויראו ממכה, חיטת הגויים תהיה להם, ויפלו לפניך, כי שם השם נקרא עליך.